שלום לכולם, ברוכים הבאים לסרטון ההדרכה שלי איך להשתמש בקמטסיה סטודיוס. כמו שאתם רואים, הנה הסרטון שלי שעוד מעט יצא, הפרק השני של מיינקראפט יצוא שלא מגבן. זה האינטרו שלי, זה עוד אינטרו שלי, עוד אינטרו ועוד אינטרו ועוד אינטרו יש לי. אז יאללה, בוא נתחיל באדיט. רואים את כל זה, זה המחשב שלי. כמו שאתם יודעים, יש לי מחשב Windows 8. אז בואו נכיר קצת את כל הפיצ'רים שיש לנו כאן. לייברי, שזה ספרייה של מוזיקה וכמה זמים. קול אאוט, אתה יכול להוסיף את זה, מתי שאתה, מתי שהוא, ומתי שאתה רוצה. פה זום אין ואאוט. בפיצ'ר הזה אתה יכול לעשות ככה או ככה. זה הקמרה שלך, זה כמו מין קמרה שלך. אבל בוא נדלג על הקטע הזה. בוא נחזור, ויש לנו גם את האודיו. אתה יכול לעשות את האודיו ווליום אפ אני עשיתי פה על 297%. אז גם טרנזישנס. ואני בוחר בפיקסלייט כי זה הטרנזישן הנכון שלי. הבנתם? אוקיי. תודה רבה שאתם מבינים. הנה. עכשיו בואו נראה את זה. אוקיי, עכשיו בוא נעצור פה. יש לנו את קרוזור אפקט, שפה אתה יכול לשים פה בסרטון אפקטים. רק מתי שאתה מצלם. פה זה ויזואל פרופיילס, אני יודע. אתה יכול להזיז את המסך למעלה למטה, ואתה יכול גם לסבב אותו. ציר Y, ציר X, זה סוג של תלת מימד כזה. voice narration, זה אתה יכול להקרין את אתה יכול לעשות ריקורד או לזה ריקורד קמרה, זה רק למי שיש לו מצלמת אינטרנט. לי אין בגלל משהו. אז אני חושב יאללה, בוא נתחיל. אני רוצה לעשות זום אין על יוטיוב. נזיז את זה לפה, כן, לפה. עכשיו בוא נראה את הסרטון.
פה נעשה, פה, בערך פה עושים עוד טרנזישנס, מחזירים את זה למסך מלא. או שזה מלא מדי. מסך מלא מדי. כן, צודק. פה זה מזיז את המסך. רואה? פה אני אוסיף call out, וזה לא יהיה חץ. כן, זה יהיה חץ. חץ על הדיסקריפשן ולא. לא, זה לא אמור להיות פה. לא, בערך פה. פה על חץ נרשום פה ב-24 על אותו פונט. סליחה, צריך לסדר לאנגלית, ערבית, הנה. אופס, זה היה קפצלוק. אופס, זה על 16. אני הולך על 24. לייק. וסאב. לייק וסאב. עכשיו אין פה זום אין זום אאוט. ועכשיו איך אנחנו עושים אקספורט לוידאו שלנו. אנחנו שמים את MP4 with Smart Player up to 7P 720p. עושים הבא, נותנים שם לפרויקט שלכם. אני קורא לו מיינקראפט יצור שלא מגבן 2 פרק 2 מרחיב את המבצר. אני סליחה, עושה סיום, ועכשיו מתחיל הרנדרינג. אוקיי, מקווה שנהניתם. לייק, סאבסקרייב. Thank you.